שלום וברכה. חג הפסח בפתח, ולפסח יש את המשמעות המיוחדת שמצד אחד הפה סח ומדבר ומספר את מסורת העם היהודי, את היוולדו של העם, את היותו לעם ישראל, והנה קורא לנו פרעה במילים הללו, הנה עם בני ישראל. והעם הזה נוצר לו במצרים בתקופה לא קלה, ומשם יוצא העם כולו ביציאה אותה אנחנו חוגגים ומציינים במאורע גדול בליל סדר, ליל חג הפסח. זה מאורע מיוחד מפני שבראש ובראשונה שותפים לו לא האדם לבדו, גם לא רק בני משפחתו, אלא התורה אומרת לנו דבר שלא קיים בדרך כלל. ולקח הוא ושכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות. כלומר, האדם יושב עם בני המשפחה הגרעינית הקרובה לו, אבל גם מרחיב אותם. מוודא שיחד איתו בסעודה, בליל הסדר, בהחלט ייתכן שישנם שכנים, יש קרובים, יש אנשים נוספים, וכולם מצטרפים ביחד לליל סדר, ללילה שמדגיש את העובדה שאנחנו משפחה אחת, עם אחד, עם מסורת אחת משותפת, מסורת שקשורים אליה עם שלם, עם היהודי, עם ישראל, צאצאים של אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. זהו לילה שבו אנחנו מסבים עם 3 מצות, ומזכירים לעצמנו שגם אם עם ישראל לעתים מתחלק לקבוצות שונות, אבל המכנה המשותף שלנו רב ועצום. ההבדל היחידי בינינו הוא ל3 קבוצות. יש בינינו כהנים, לוויים, ישראלים. אין בינינו חלוקה אחרת. זה מה שאנחנו, עם ישראל. אנחנו נשב עם 4 כוסות. 4 כוסות שיזכירו לנו את 4 לשונות הגאולה. הבטיח אלוקים וגם מימש. הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, הצלתי אתכם מעבודתם, גאלתי אתכם בזרוע נטויה, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים. כל כך חשוב לזכור ולשמר את ההבטחות הללו, להזכיר לעצמנו שכאשר מבטיחים גם צריכים לקיים, כפי שאלוקים קיים. אבל גם להזכיר לעצמנו שההבטחה הרביעית ולקחתי אתכם לי לעם, היא הסיבה לכך שבהוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, וגאלתי אתכם מעבודתם. וממילא נגיע כולנו אל הכוס החמישית. נמזוג כולנו את הכוס, לצערנו עדיין נקרא לה כוס של אליהו, כי עוד לא הוכרע האם זו הבטחה או שזה משהו שמוטל עלינו. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. לא הוכרע האם זו הבטחה או שאנחנו צריכים לממש אותה, לבוא אל הארץ, לחיות בה ולהיות בה בארץ ישראל. עוד לא זכינו, עוד לא רוב העם היהודי חי בציון, אבל זה מוטל עלינו לזכור ולהביא את אלו שיכולים לבוא אבל עוד לא רוצים, ולזכור גם את אלו שרוצים לבוא אבל עוד לא יכולים לבוא ולהיות חלק מאיתנו, חלק מהעם היהודי היושב במדינתו. זו זכות שלנו לשבת בלילה מיוחד שכזה, לאכול את המצה, להיזכר במרור, לטעום אבל גם את כוסות החירות, ולהסב ביחד מתוך תפילה ותקווה שאכן במהרה נזכה לראות את כל העם היהודי כולו יושב בליל סדר, יושב במדינתו, יושב בביתו, יושב ואוכל מצה שמצד אחד היא לחם עוני, אבל היא גם לחם שאפינו כשיצאנו לחירות, כדי לתת לעצמנו את הסימן הגדול. אנחנו בני חורין, אנחנו בעלים על עצמנו, ואנחנו קובעים לעצמנו את האכילה, את השתייה, את הסיפור של יציאת מצרים. אותו סיפור שסיפרו אבותינו בעת היותם במצרים בלילה שלמחרתו יצאו ממצרים. אותו סיפור שסיפר דוד אבא לבנו שלמה בירושלים, עוד בטרם בנה שלמה את בית המקדש. אותו סיפור שסיפרו בכל קצוות תבל יהודים אלו לאלו. והנה הלילה יחזרו ויספרו שוב את הסיפור המיוחד, יחזרו על דיני ליל הסדר, ישמרו על ההלכות ועל המסורת המשפחתית, ויזכירו שוב זה לזה. בני חורין איננו, בתקווה ובתפילה,
לשנה הבאה בירושלים הבנויה, כשבמרכזה מקדשו של העם היהודי כולו. העם כולו שותף לרוח, למסורת, לתפילה ולתקווה לשנה הבאה בירושלים.